מה מצב אנשים? אנחנו בפרק הראשון של פיזי וידאוס, ואנחנו כאן עם עמי, תגיד שלום. שלום. אוקיי, אז אני רוצה לעשות משהו טוב קטן לעידן. אני אתן לו להרוג אותי, גם בשביל לקבל את הקיל וגם בשביל לקבל את הקיט שלי, גם כי אני רוצה לשמור עליו ולראות אותו, כאילו, לעשות עליו ספקטייט. אז יאללה, אנחנו מתחילים. אני לקחתי את הקיט של הבלייזים כדי שעידן יכול לקבל אותם, אחרי שאני אעמוד. בוא נראה. אוי, התיבה למעלה היא הכי טובה. היא הכי טובה, זכר אותה. יש לי אלגים. וואו! אני רוצה לשמור עליך. תן לי משהו בינתיים לשמור עליך, גרזן מאבן או משהו. אין לי. חרב נו. שים את זה בינתיים. מה זה החולצה הזאת? קיבלתי חולצה עם שם מוזר. אוקיי, אני בינתיים אנסה להגן עליך. אם תצטרך. תגיד קח אם גרזן אתה מאבן. מקבל את הקיט. כן, אחי, כן. תוקפים אותי. יאללה, אז אתה מוכן? כן. סתם, רוצה לתת לי לתקוף קצת? מה? לתקוף קצת אנשים. אוקיי. יאללה. יש לקבל את הבלייזים. בא לי להרוויח קיל מהדבר הזה. כן, אני רק מקווה שלא הרגו אותי. הנה אחד. נותן להם... וואי, הנה הרבה. הצטתי מישהו באש. יש לי גם חולצה מזהב. יפה. טוב, יאללה, לא נראה לי שאני אתן לך להרוג אותי הפעם. תן, אני ביקשתי, אתה רצית. ואתה? יש לי חרב שורפת. קריפר. הנה על אחותך. יש לי חרב שורפת. כמה לגים יש לי. הצטתי אותו באש. היי. יש, הרגתי אותו. מישהו בא. אני יודע. תן לי שנייה. אני צריך את הטיל. הרגתי אותו. וואי, אחי, אני חייב אוכל. אמרתי שאני צריך את הקיט שלו. לא נראה לי שהיה לו קיט. וואי, אחי, יש לך אוכל? לא. אין לך שום אוכל? כאילו יש לי, טוב. אז תביא לי. קח. את זה. ואת זה. באמת. מה את רוצה? טוב, יאללה, אני מספר את החרב הזה. שמור עליי. טוב. סיפרתי את החרב. וואו. חייב לחם. פרספורטיישן. וואי, אחי, זה משחק מטורף. יופי, יש לי סיכוי של מהירות. של ספיד. אולי אפילו יהיה לי סיכוי לנצח אותך בדפמץ'. מי אמר לך שאני אגיע לשם? למה לא? עכשיו הקיט שלי זה בלייזים, אתה יודע מה האפן זה? מה אפה? זה דרקונים ענקיים שורקים אש. אתה אפילו לא מרשה להשתמש בזה, דרקונים ענקיים האלה. מה, אני אקבל רק בלייז אחד ומה שווה בזה? קח בלייז ומותר לך להשתמש את המטה שבא לך. שווה גרוש. קח בלייז. תודה. מותר לך להשתמש בו. למה שאני אשתמש בו? אז לא צריך, אני לא רוצה. טוב, תן, מה? אז למה אתה רוצה את הבלייז? אתה לא צריך אותו בכלל. בדפמץ'. תן. זרקתי. לקחתי. טוב, רצתי לבתים. גם אני בא. אני חייב קיל. יש 3 קילים בינתיים. עם רעל בדפמץ'? לא, כי לי אין רעל. אם אתה רוצה רעל אז תביא לי את הבלייזים. בוא. כאילו אם אתה רוצה רעל תביא לי את הבלייז השני שלי. כך, איפה אתה? ואז לי יש את הבלייזים שלי ואין לך איתם. שהבלייזים בדפמץ' לא כל כך עוזרים לך. למה? למה? כי הם... רוצה לראות שאני מנצח אותך עם הבלייזים בדף-מאץ'? אתה יכול לעשות אותי גם בלי זה. אבל
הם על הרצפה. מה זה הם על הרצפה? הם עושים אש על הרצפה. נו, פאק, מישהו נפל. יואו, יש פה מלא אנשים. לא שמתי לב אליהם בכלל. היי, יש מצב שאני אמות. לא. יש לי חרב מאיירון. טוב. אוף. וחולצה מרשת. אוף, זה לא פייר. וטונות של אוכל. וואי. אני מגיע למצב שאני זורק חרב מאבן. מטורף. מה מטורף בזה? לזרוק חרב מאבן, אף אחד לא עושה את זה. אם אתה רוצה, זה חרב טוב, לפחות יש לי מיליון אוכל. וואו, אני מקווה שאני אנצח. אני עדיין חושב שראה יותר טוב מבלייזים. גם אני חושב. הבליץ. הבליץ כבר היה מזמן, ומישהו מצא אותו והפעיל אותו. וואו, אני חייב קיל. יש לי 4. לא רק אפילו אחד. בדרך כלל אני הורג איזה 5. אם אתה גבר, תן לי. אתה לא גבר. אתה רוצה לראות שאני גבר? אפילו יש לי בולבול. טוב, תן את המכנסיים שלו. היה לו 7,000 מכנסיים. תן. כך. שטוב. למי אמרת תן ככה כאילו אני חייל שלך? יש לי חרב יותר טובה מחרב דיימונד. איפה אתה? היי, למה השריון שלך יותר טוב משלי? מה זה לא פייר? כמה יש לך? 1, 2, 3, 4, 5, 6. יש לי 7. מה, למה? זה לא פייר. אוי, בגלל הקסדה נו. בגלל הקסדה זה רק אני ואתה? כן, הורגים אותו ואז שמים את הבלייד. הורגים אותו, מעלים חיים, שמים את טוב, הבלייד. אני יכול לראות אותו? כן, כיף. תרגיש בבית. אמרתי, אני יכול אותו. הורדתי לו ל3 חיים. הורדתי אותו ל3 חיים, לא הורדתי אותו. אתה הורדת? כן. וואי, לא. מה אתה עושה? נו, לא מה זה דפוק? מפריע. אני גם כמה ככה אני ארוג אותו. טוב, תגיד 3, 2, 1, נו. חכה רגע. פליז, זה לא יאללה, תגיד 3. 3. יאללה, שחק. וואי, זה לא פייר. היי. הרגת לי את הבלייד. זה לא פייר. אנחנו צריכים להגיד 3, 2, 1 ואז אתה מזמן. זה רמאי. וואי, חבל שלא הקלטתי את זה. אתה צריך להגיד 3, 2, 1 ואז אתה מזמן. נו, אמרת איך שמעתי לך, זימנתי. תראה בהקלטה אפילו. לא נכון, אני אפילו לא התחלתי. אתה כבר זימנת. אמרת יאללה. טוב, אבל מתי אתה מסיים להקליט?